שלום, אני מאיה קריז'נובסקי, והעבודה שלי עוסקת בהשפעה של בידוד על התנהגות. עשיתי אותה במכון ויצמן למדע במעבדה של פרופסור אופריזה. העבודה נועדה לחקור את ההשפעות של בידוד על התנהגות והקשר לאזורים שונים במוח. בחרתי לחקור את הנושא מפני שפרצה מגפה, ואני, כמו רבים אחרים, נאלצתי לשבת בבידוד ובסגרים שבועות ארוכים. הבנתי שיש לבידוד השפעה כלשהי עליי, הרי הרגשתי אחרת, אבל לא ידעתי מה בדיוק ההשפעה וגם לא ידעתי מה גורם לה. במסגרת העבודה שלי חקרתי את המעורבות של האזור במוח שנקרא קורטקס פרפרונטלי, שהוא חלק מקליפת המוח. מחקרים מצביעים על כך שהוא חלק עיקרי במוח שאחראי להתנהגות חברתית, ולכן בחרנו להתעסק דווקא בו. כמו כן, חקרתי את הבדלים הבינמיניים בהקשר הזה. ביצענו שני ניסויים בעכברים, כאשר כל ניסוי בוצע בסחרים ובנקבות בנפרד, וכך בדקנו את ההבדלים. בניסוי הראשון בדקנו קבוצות של סחרים ונקבות בנפרד, ואז בדקנו את ההתנהגות שלהם ביחס לעכברים שלא הוחזקו בבידוד. גילינו כי סחרים מחלימים חברתית מבידוד קצר תוך שבועיים, בעוד שנקבות לא. בניסוי השני אנחנו מתעסקים באזורים שונים במוח שמשפיעים על התנהגות חברתית. בעקבות הניסוי השני, גילינו שהקורטקס האינסולרי מעורב באופן משמעותי בהתנהגות חברתית עוקבת בידוד אצל סחרים. העבודה הזו חשובה מאוד להבנה של בני אדם בפסיכולוגיה, ואני חושבת שבעתיד היא גם תוכל לסייע בייצור תרופות ונוגדות השפעות של בידוד, כמו דיכאון וחרדה.